אני הבנתי בעקבות הקורס שפעמיים בשבוע זה לא כל כך מספיק, שצריך להגביר קצת אימונים, וצריך לשלב גם תזונה נכונה. עכשיו גיליתי דברים חדשים כמו TRX, כמו מתיחות, כמו דברים שלא הייתי עושה לפני ואחרי הליכה. עכשיו אני אתחיל יותר לבצע חימום. מצוינת. הוא ידע להעביר את הדברים כמו שצריך, שנדע להפנים אותם, ואני אישית רכשתי הרבה טיפים. כן, מאוד נהניתי. חבל שזה מסתיים, כאילו, רצינו שימשיך לעוד מפגש או שתיים, אבל אני לוקח את הדברים הטובים מהקורס ואשתדל ליישם אותם.